הנקודה מתי הם נותרים את פריו, וכאילו כל המשמעות, וגם כל העבודה הזאת שאדם מגיע לסף של הבית, כאילו כל העבודה הזאת שאדם רואה שממש סביב לא הולך לו בזה. אחרים, אני רוצה רק להבין, נגיד לצדיקים בכל הדורות, כן. כאילו באמת שאדם במהלך הזה וזה, אז יצא הבא מראה לו כאילו את כל הסיפורי צדיקים שהוא קורא בקביעות, ועל הקביעות של הצדיקים, ו... אדם נגיד לא מצליח לעשות יומיים, מה שצדיקים עשו שנים, הוא לא מצליח. השאלה לצדיקים האלו, לפי מה שהרב אומר, כאילו היה להם את הנקודה הזאת, או שמצד הענבה שלהם, יחסית למה שהם רצו, כאילו, שאלה מזה יחסים, הם גם הרגישו את הנקודה הזאת? כי הם רצו... פרי הארץ אומר, בפרשת שופטים, אומר, בפרשת שופטים, גם בקורח, אז אני לא זוכר את הלשון. קורח זה לשון ממש חריף. מה זוכר אותך? אז הוא אומר, לפני שהצדיק מקבל את כל המדרגה הרוחנית שלו ועולה מעלה מעלה באהבת השם, הלשון שלו שמה, הוא אומר, עובר עירת היעדרו, בלשון שלו צמצומים. הוא אומר, אין ספור פעמים, אלפים, איך הוא אומר שמה? אלפים ורבעות בכל פעם ופעם. הוא מסתובב ברחוב, הלשון שלו שמה ברחוב, זה לשון של הפרי הארץ. הכוונה שלו כפשיטו? הוא אומר, והרי הוא כאחד האדם. דרכו שבאחור. זה לא משנה, מה זה משנה כבר? זה כבר לא משנה כל כך. נגיד לרב, נגיד הרב אהרון רטה, הוא מספר שפעם אחת הוא היה בצמצום. ואז הוא התאמץ ופתח פירוש הראש על מקוואות, והוא למד שתי, ואז הגישו און סוף. עכשיו גם כשאני ברחבן, הוא יפתח פירוש הראש על מקוואות. זה היה הצמצום של הרב אהרון רטה. הוא אומר, הרגשתי טעם חול, ואז הרגשתי טעם זה. אז הוא אומר, פעם הרבקי ואמר לי שם. הרגיב אמר לי על הנקודה הזאת, אמר, אם ראינו צדיק עכשיו בדור שלנו שלא עבר את זה, אז הוא אמר שאחד מהשתיים, או שהוא עבר את זה בגלגולים הקודמים שלו, והוא עבר את כל, את כל זה, כדי להגיע למדרגה שלו, או שכמו שפרי הארץ אומר, זה לא מה שהעיניים שלנו רואות. ויש בזה הרבה אפשרויות לטעות בדבר הזה. לא, היינו לשון של צדיקים, כאילו, לא שחס פעם, היה ארוך היום על רעבה, על הרגע של יישוב הדעת, מי הוא עומדי על דעת, כי יש כאלו זה. אבל כאילו, אני בא להגיד גם הדברים האלו, אם אנחנו רוצים כאילו... בוודאי, אני אגיד לך משהו, זה ודאי שיש נשמות שיותר עוברים את זה, ויש נשמות שפחות עוברים את זה. לא, אני מדבר אפילו על מי שעברו את זה, נגיד ארוך היום, ראיתי גם מכתב של רבי נתן לבן שלו. אמר לו, ותדע לך שהם גם... כמעט שלא עבר עליי בכל יום, יותר ממה שאתה מספר. אני מסתכל גם, כאילו, מצד אחד גם מספרים עליו ביחד 18 סדרים ביום, וכל מה שהוא עושה וזה. זאת אומרת, כאילו, ביחד עם המעברים הוא גם... אצלנו זה מבטל אותם בעבודת השם, אצלנו זה כאילו נראה כאילו הם עבדו את השם, רק כאילו במרירות. אצלנו המרירות גורמת לנו... כן, תראה, זה גם וגם, זה גם וגם. יש צדיקים שמסופר עליהם הרבה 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 ביטול תורה והרבה ביטול בעבודת השם שהייתה להם. גם האמת שגם רבי נתן בעצמו כותב את זה. גם מכמה מצבים. זה מה שאני מתכוון, כאילו, אצלם זה נראה כאילו עבודה מתוך מרירות וקושי ואז צריכו לאור. כן. ואנחנו... אז גם אצלם היה את העניין של הביטול, גם ביטול בזה. כאילו ביטול ממש, לא רק מצד המחשבות והביטולים וה... כן, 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 גם זה. שבוע שעבר, אני יודע, אני יודע שבוע שעבר, אתם הייתם בשסכם... לא, כן, לא, אבל לא זוכר אם סכם את זה בשבוע שעבר, לפי שבועיים את שער הגלגולים. נגיד זה על מה? שער הגלגולים. שמה, מה הרב אמר? מה שהמערך הוא כותב, מה שרבנו ארי אמר לו. אז... בשבוע שעבר זה קשה? הוא כותב את זה, וזה מעניין, מעניין, באלקוט יוסף הוא מביא את השער הגלגולים הזה, זה ממש פלא פלאים. מה? איפה? אני... סוף... ממש בשניים שלושה, באחד משניים שלושה עמודים אחרונים של הכרך על התפילה. על התפילה. זה בלקוט יוסף? בסוף בלקוט יוסף, כן, אבל זה שער הגלגולים. אז הוא מביא שמה שהוא אמר, שהרבנו ארי אמר לו, והנשמה שלך גבוהה כאחד התנאים ואפילו יותר, כבחינת נביאים. אז המערכות שאל אותו, הוא שואל אותו, הוא אומר לו, והרי אין מעשיי מגיעים לאפס קצהו של מעשיו של התנא. איזה שושה? לא, אמרנו לשון אחרת, אבל זה לשון אחרת קצת.
אז הוא אמר לו, הרבה נערים עלו בלשון, זאת אומרת, בזה אתה טועה. שאין מדרגתו של האדם נחשבת לפי מעשיו, אלא לפי גודל הקושי שהוא מתמדד איתו. ובדורות האלה, שהקליפה התגברה לאין קץ, מעשה קטן אחד שבדור הזה נחשב ככמה וכמה מעשים גדולים של התנאים. זה לפני 500 שנה. וזה בתקופת הארי שהקליפה התגברה לאין קץ. זה רק היה לנשום את האוויר של צפת, זה כבר להגיע לאיזה עולם האצילות שם. באז. אז פה, מה זה קשור למה שאתה אמרת? אנחנו רואים ש... מה? אצלנו מודל ברוך הוא כזה מעל ומעבר. בדיוק, נכון, נכון. וזה באמת נכון. זה באמת נכון. שרבנו הארי אומר, באמת אין, המשפט הוא לא, אנחנו לא מבינים את המשפט. אבל מכיוון שאם אצלו התגברה הקליפה עליהם קץ, אין הגדרה לדור שלנו. נכון? זה אין ספור קל וחומר ביחס לדורו. אז כל מעשה של האדם, כל מעשה קטן של האדם, אין שיעור לגדולתו. לכן, זאת אומרת, אומר, בוא נשווה במעשים. כן, הבנתי, הרב, הוא מדבר שיצאנו זה הרבה יותר קושי, אבל מצד איך זה נחשב בשמיים, מסתם יכול להיות לא פחות, כאילו, מצד הקושי זה אותו קושי. אבל אם הקושי הגיע מצד האדם עצמו, המעשים הלא טובים שלו, זה גם נקרא? לא, ברגע שאדם חוזר בתשובה זה כבר לא משנה. זאת אומרת, לא שאני עכשיו אתחיל לחשוב ממצד מה, עכשיו אתה חוזר בתשובה, אתה משתדל ללכת בדרך התיקון, אתה בקושי, זה לא משנה עכשיו, אם אתה אשם או לא אשם, כי באמת אנחנו לא יכולים לדעת אם אנחנו אשמים או לא אשמים. רבי צדוק כותב, בצדקת הצדיק, ברגע שאדם חוזר בתשובה, מתברר למפרע שכל חטאיו היה רצון השם ושליחות השם. כך אומר. הרב, מה אתה קשה לקלקל או לתקן? סתם לתקן. איך? סתם לתקן. לתקן. אז עכשיו תחשוב שאדם שהוא חסיד, אם יבוא ויגידו לו בוא תעשה עבירה, כמה הוא ימצא את עצמו קשה, שיהיה קשה איתו הדבר לעשות עבירה. אז צריך לדמיין כמה קשה לבן אדם שקלקל והוא צריך לתקן. אם לתקן יותר קל, כמה קשה לבן אדם שהוא צריך לתקן, אם לזה שמתוקן קשה לקלקל כל כך הרבה, כמה קשה לה... אבל... אני מאמין לך. אז אם לקחת אותי, תברך אותי בתאוות אכילה, שאני מרבה בזה בתקופה האחרונה, ושאני אחזיק מעמד עם ההפסקה של הישוב שאני מתכנן עוד. אוי שלך. מה שהרב אמר היום בשם רבי צדוק. איזה ספר. איזה ספר בלעד. לגבי איזה פרט? שאול המלך? הוא מביא... גם על הפרשה הרב אמר, אבל... שלמה. גם שלמה, גם שאול, עם... הרב הזכיר את שמואל. בסדר אילה, הרב הזכיר. למה, שמואל ושאול? לא, אז ככה, לגבי מה? לגבי שמואל ושאול אני אלך איפה. בספר שיקר עשי לרסיסי לילה, אבל... לפני 3-4 שנים הוציאו ליקוט מכל הספרים שלו על ענייני חודש אדר ופורים. מה? איזה ספר זה? זה נמצא בחנויות. משהו בספר. של רבי צדוק? כן, של רבי צדוק. זה נקרא ענייני חודש אדר ופורים, משהו כזה. מה? יש לכם את זה? ליקוטים רבי על כל, כאילו עשו את זה על נושאים, נגיד עירה, כל הדיבורים שלו מכל הספרים. לא, זה לא זה. לא זה. לא זה, זה מכיר. הוציאו ספר שלם. ומה ספר... יש לנו את זה על... יהיה לך העיתנים שלנו של זה. אני מדבר על הדר. לא, יש לנו שעות יצאו. כן? כי יש כאלה. לא, זה חודש הדר ופורים. שם הוא מביא את זה. זה מובא שם. ועל הפרשה גם אמרת, זה מברית צדיק? מה אמרנו? לא זוכר את זה. זה סיזור שאמרת עכשיו על הפרשה, וזה היה... אני זוכר שהזכרתי גם בימים, אבל לא זוכר מה. אני זוכר שאני התפעלו את התינן. אם תזכור, אני תגיד. אבל שם הוא מביא שם מסודות בספר. זה הלילה? כן, אבל מביא, אפשר הכי טוב לראות את זה בליקוד עצמו, הוא מביא את כל הספרים שלו. זה, אני שמתי לב שהקטע הזה שהוא אמר שאול המלך,
אז יש שם מפתחות, אפשר אפשר לראות איפה זה, נחמת שאול באגג. הרב, לי נשמע מהניסוח של כבוד הרב, שכאילו רב צדוק ממש מביא את לשון רב נחמן. ככה משמע, ככה הכתבים של רב צדוק. הרב מדבר, מביא משהו רבנו, ואז מביא מיד ברצף שאומר על רב צדוק. אז אני תמיד מבין, כאילו מהרב, שרב צדוק כאילו ממש אומר שהוא מצטט מתוך דברי נחמן. לא בהכרח. לפעמים רואים מתוך העניין שזה מאוד קשור למה שרבנו אמר. אבל סתם כך, הוא היה בקיא מאוד גדול בספרי רבנו. וגם בליקוטי הלכות. כי רואים מהתוכן שזה אותו עניין. לא, לא הסכמה, יש לו... לא, ליקוטי מרן זה לא רבי צדוק? לא, לא, זה אחוי זה. אחוי זה, אבל... מה? לא, הרי יש לו... הוא עושה מראה מקומות. מראה מקומות, בספר המידות של רבנו יש מראה מקומות, מאיפה רבנו לקח את זה? אז יש שלושה מראה מקומות. מאיפה רבנו לקח את זה? כן. כן. כי רבנו רק כתב את המידות, אבל לא... אז רבי נתן, רבי נחמן מצ'רין ורבי צדוק כתבו מראה מקומות לספר המידות, מאיפה רבנו למד את זה? זאת אומרת, ידוע שרבי צדוק היה בקיא מאוד גדול גם בספרי רבנו וגם בליקוטי הלכות.